דימונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ראשית אני רוצה להודות לחבר'ה המתוקים בדימונה, לרוני המתוק והיקר, שחודש בחודשו בדימונה מארגן שיעורי תורה, לזכות את תושבי דימונה, את בעלי הבתים, את הבתים פה, את הבתים של החברים, את האנשים שהוא אוהב, את המכרים שלו, את בעלי האכסניה, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. קהל קדוש, יש בחור שאני מאוד אוהב. הוא אומר, אם אבא שלי ידע מה אני עושה, אבא שלי יהרוג אותי. אבל עד שאבא שלי יהרוג אותי כבר, הקדוש ברוך הוא כבר, נראה לי שהוא שונא אותי. אמרתי לו, מה אתה עושה? הוא אומר, הרב, אני בחודשים האחרונים נפלתי להימורים. נפלתי להימורים, אומר הרב, אני הסתבכתי, אומר הרב, אני הסתבכתי. בחור היום דיבר איתי. אם יש אדם בעולם הזה שמאמר, שידע, עדות של הקדוש ברוך הוא, שהוא מעיד שאני שונא את האדם הזה, ואני מקלל את האדם הזה, ארבעה פסולים לעדות. זאת אומרת, אתה לא יכול להעיד, אומר השם, אתה לא יכול להעיד. אתה תעיד עליו, אתה לא יכול להעיד. אתה רוצה להעיד, אתה פסול לעדות. מי הוא? אחד מהם זה המשחק בקובייה, מי שמאמר. מי שמאמר, פסול לעדות. השם, יש ספרים של רבותינו, ראשונים. רוני, אתה לא תאמין מה הם כותבים. ואני אקריא לכם בפנים. הם כותבים שארבעה אנשים יכולים כן לדעת בעולמם, בימי חיותם, יש ארבעה אנשים בעולם, שיכול כן לדעת. אם הקדוש ברוך הוא מקללם, יש ארבע, לא אחד, לא שתיים, לא 200, ארבעה שיכולים להיות פה עכשיו בשיעור, או לשבת בבית לצפות בשיעור הזה, ואני רוצה להחמיא לך על משהו, שמהשיעור הקודם בדימונה, רק ביוטיוב צפו כמה אלפים, בתקצירים כמה עשרות אלפים, ביוטיוב מאות אלפים, בטיקטוק לכל סרטון 70-80 אלף, משיעור שאתה ארגנת. ושלא תבין, אני מדבר איתך בסך הכל משיעור אחד בדימונה של שעה, אנחנו הגענו למאות אלפי אנשים בארץ ובעולם, עם תגובות מכל רחבי העולם, שאני מפסיק להמר, אני מפסיק עם הלוואות בריבית, אני מפסיק עם זה, אני סוגר אנשים מבאר יעקב, שהם מתעסקים, לא משנה במה, ביקשו איתי פגישה, רק תגיד לי אם אני סוגר הכל ומחליף את הצורת חיים, אם יש לי תשובה, אם השם סולח לי, כן או לא. מהשיעור בדימונה האחרון פה. היום זה שיעור אחר, כן, אבל אני רק רוצה להגיד לכם משהו. ארבעה אנשים, תזכרו את זה, ארבעה אנשים יכולים לדעת היום אחרי השיעור הזה, אם הקדוש ברוך הוא מקלל אותם. אחד מהם זה מי שמשחק בקוביה, מי שמאמר. אין הקדוש ברוך הוא, והוא דרים באותה מחיצה. אם יש כזה צערה, רק התחלנו איזה שהולך להיות פה היום, אימאלה. בסדר. אחד מארבעה אנשים שיהיו בטוחים, אחרי השיעור הזה, זה לא אני כתבתי, זה רבותינו כותבים. אתה רוצה לדעת, יש עליי ברכה, אני מבורך, יש עליי כללה, לא יודע מה. אני לא יכול עכשיו להסביר לך את כל השיעור הזה, אני הולך איתכם קצת. אני רוצה קצת ללמד אתכם משהו שאני לומד בעצמי. איך אני יודע אם אני מקולל או לא? אחד מהכללות אם אני מאמר. אם אני מאמר, אני מקולל. זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, שם עליך כללתו, מקלל אותך. אומר לך, אני שונא אותך. למה? נתתי לך, פרנסתי אותך, ובכסף הזה מה עשית? את דמך אשר נתתי לך, איכן שפכת? ישאל אותך הקדוש ברוך הוא. בשאלה הראשונה בגמרא בשבת שואל הקדוש ברוך הוא את כל בר ישראל שעולה אליו, נתת ונסעת באמונה? מה הכוונה? אתה נתת ונסעת, אני הבאתי לך כסף, הבאתי לך עסקה, הבאתי לך בן אדם שליח נאמן שיפרנס אותך, הבאתי לך איזה עסקה טובה, הבאתי לך עבודה טובה, הבאתי לך איזה משהו. האם אתה היית ישר עם האדם הזה? האם היית ישר איתי? האם בכסף שהכנסת לכיס אתה פרנסת אותי, את הילדים שלי, החזרת לי? או שכפרת בי? הבאתי לך עסקה של 100 אלף. מה עשית עם 100 אלף?
הלכת לשתות שתייה באלפי שקלים, עשת סמים באלפי שקלים, הלכת לזנות, לאלכוהול, לסמים, בשביל זה ודיח הכספים יגיד השם. אומר הקדוש ברוך הוא, ותובע השם את אותו אדם, אשר פרנס אותו בדם. מה זה כספים? כספים זה דם. בגלל כספים הורגים אנשים. בגלל כסף הורגים אחד את השני. אנשים בשביל כסף היום טובים אחד את השני, הורגים אחד את השני, משפילים אחד את השני, רומסים אחד את השני. היום הכסף נהיה האלוהים של הדור שלנו. היום השקלים נהיה האלוהים של הדור שלנו. אומר, ואלוהם כסף וזהב. עשיתם את אלוהים שלכם כסף וזהב? את אשר האלוהים פרנס, מזו שפרנס אתכם? ומה עשיתם בממונו אשר נתן לכם? מה עשיתם בכסף שנתן לכם? היינו אני ורבי אברהם באיזה הכנסת ספר תורה. ראיתי שם בן אדם, לפני כמה שבועות, ראיתי שם בן אדם שרצה פעם להזמין שיעור תורה, אז הוא שמע שצריך לשלם לצלם, דלק, לאורך, שזה טונות של כספים. אז הוא אמר, על מה? למה לא בחינם? אז הסבירו לו, אמרו לו, תשמע, הצלם מקבל ככה וככה. האורך שעורך את השיעור 13 שעות עריכה, מקבל ככה וככה. הדלק של הצלם, הדלק של הרב, ההוצאות, הגרפיקאית, המזכירו, כל הדבר הזה, הרב לא עושה התרמות. הרב לא עושה דמי כניסה. הרב לא מטרים ומוכר קמאות ותמונות וחרטות. הרב עושה לשם שמיים בה. טוב, הבנתי, מחק אותנו. אחרי 3 שנים, ספר תורה לפני כמה שבועות, ביקש שנגיע, אמרתי, מה? נכבד אותו, נלך. השם עדי ישי. השם עדי ישי. הוא הוציא מהכיס טפות של דולרים. 100. היה שם זמר, לא דתי, לא חרדי, כלום. שעם הכסף שלו אני יודע, אני מכיר אותו מה עושה. רוב הזמרים מה עושים? אני אומר לך. רוב הזמרים מה עושים עם הכסף? סמים, אלכוהול, זנות, עריות, ילדות, קטינות, ומה לא. זה מה הם עושים. ואותו זמר שר, ומסלסל, והוא מדביק לו לא 100 דולר במצח, השם עדי. חבילה של מאות. 1,000, 2,000, 5,000, 10,000. הוא שם פה, שם פה. היינו שם איזה חצי שעה. אני אומר לך, מישהו אמר לי, הוא בא עם 50,000 דולר בכיס, לא נשאר לו. מעבר למה שהוא סגר איתו. אז אמר שמחר הולך עם הבת שלו, או עם הבת של מישהו כאן, זורק אותה אחרי שהיה איתה, עושה סמים ואלכוהול, הוא הצדיק שצריך לפרנס אותו. אבל רב שבא לשם שמיים, אדם שיש לו ילדים בבית חרדים, דתיים, גנים, אוכל, שתייה, מאכלים, חגים, שבתות, תשלומים, 400-500 שקל, זה גנב. אתה מבין איזה עולם נהיינו? זמר שעושה חפלות, מדביקים עליו כסף, עם הכסף הזה, הוא עושה דוסה באף? כן, בן פורט יוסף עליו, מרביץ קריסטלים כאילו זה שתייה של מנטה 2 ליטר, 3 ב-10, בן פורט יוסף גומר את עצמו, את הילדים שלו, את המשפחה שלו, את זאת שהוא הולך לגעת באחריה מהסטלה שלו, זה מדביקים עליו מאות אלפים. אבל מי שיושב כאן להציל אותנו מהזבל האנושי הזה, זה גנב. וזה אומר הקדוש ברוך הוא, לכן קיללתי אתכם כללה זו. מי שלא משקיע בתורה, תזכרו את זה. מי שלא משקיע בקדושה, תזכרו את זה. מי שלא משקיע בתארה ובצניעות, תדעו את זה. הקדוש ברוך הוא אומר, בממוני אשר נתתי לו, קיללתי, אני מקלל אותו. תזכרו את זה. השם מדי רק אחרי הדבר הזה, לצאת מכאן, אני יכול להגיד רבי חנן בן קשיא, ללכת. היה שווה לבוא לפה לדימונה. למה אדם מגיע למצב שאין לו ברכה בכסף? למה הוא מגיע למצב שמשהו מרוויח, יש לו כללה ברווח? למה הוא מגיע למצב, רוני אהוב שלי, שכל מה שהוא לא עושה, הוא לא רואה בו נחת? הוא אומר, כשיש 4 דברים, שהקדוש ברוך הוא רואה את מעשיו, ובהם מקלל אותו. אחד מהם, זה מי שמאמר. אומר השם, נתתי לך. אני עכשיו, יש לי נסיעה לצרפת, בואו נספר לכם, נשתף אתכם. התקשרה עליי בחורה מצרפת, מיטל. 30 שנה בפריז מזכה את הרבים. מארחת רבנים בביתה, באמת לשם שמיים, רוני. בן פורת יוסף, צדקת, אוהבת עם ישראל.
אומרת לי הרב, אני לאחרונה הבאנו לפה הרבה רבנים, שנים אני רוצה להביא אותך ותמיד היומן שלך מלא. אמרתי לה, כן, ברוך השם, בן פורת יוסף, היומן מלא. אומרת לי הרב, אבל עכשיו אנחנו חייבים אותך. אמרתי, מה קרה? ככה, העוזרים שלי, אני דיברתי איתם. אומרת לי, לאחרונה היו פה רבנים, וברוך השם, אתה יודע, חלקם באים, עושים התרמות. אמרתי לה, אני לא עושה התרמות. כן, אמרתי לה, תראי, אני בא עם הצוות שלי, אני בא, נותן בעזרת השם בראש, מדבר על מה שאחרים אולי מפחדים או חוששים לדבר, אני אין לי בא לדבר. העיקר שיצאתי משם עם מישהו אחד שהשתנה. המציל נפש אחד בישראל, הציל עולם מלואו, כאילו הציל עולם שלם. אמרה לי הרב, תראה, אין לי מאיפה, אבל בואו נעשה בדיקה, יש לך זמן פנוי. אמרתי לה, לא, צדיקה, עד סוף אוגוסט כמעט הכל מלא, יש נקודה פה, נקודה שם. השיעור הזה בדימונה, הכנסנו אותו בדקה ה-90, יש לנו נקודות קטנות של להכניס שיעור, באהבה אני עושה את זה, אם יש לי סיכה לדחוף, אני דוחף, אני הולך, אין לי בעיה. אמרתי לה, ולגבי ההוצאות, אני לא רוצה כסף, חס שלום, מי שמכיר אותי יודע, אני חי מניסים, ברוך השם, הנה העוזר שלי וכל מי שצבי יודע, אני חי מניסים גלויים, אני לא צריך. השם דואג לי, ברוך השם, יש לי שליחים טובים, שתמיד דואגים לי, בשנייה האחרונה שאני עם 20 שקל בכיס, ברוך השם, דואגים לי. בן פורת יוסף, אני תמיד מחזק את הילדים שלי, אבא חי בניסים, אנחנו חיים בניסים. אנחנו חיים בניס גלוי שהקדוש ברוך הוא לא רק נמצא איתנו, ברוך השם. אמרתי לצדיקה, אני לא רוצה להרוויח. חס שלום, מי שמכיר אותי, אני בא לשם שמיים, אני בא, אני... תגיד לי רק מה, תספרי לי קצת, מה היא אמרה לי? אומרת, הקהילה שלנו, אנחנו הרבה יהודים בצרפת, ולאחרונה יש הרבה נשירה, הרבה ילדים עוזבים את הדעת, הרבה נפלו לאימורים, הרבה נופלים לסמים, צרפת מלאה בסמים, לא שבמדינה פה לא, כן? אבל היא אומרת, מה שהכי כואב לי פה, שהרבה יהודים התחתנו עם גויות, והילדים, הנערים הצדיקים האלה, הולכים עם הבחורה שלו, של אותו יהודי, אבל היא בעצם גויה. ויש פה התבוללות מטורפת בצרפת. ואני כל פעם מראה להם סרטים של רבנים, אמרו לי, תקשיבי, אנחנו כבר עייפים. כבר שנים אמרנו לך, ועכשיו ביותר, יש אחד שאנחנו שומעים אותו, זה הרב רונן שאולוב. הוא רוצה שנשמע, תביא אותו. אני שמעתי את זה, התרגשתי. זה עשה לי שמחה בלב. אמרתי לה, תני לי לבדוק, אני אתקשר לכמה אנשים, אני אעשה בג'ט, נו, זה בג'ט זה כאילו, אני אעשה את כמה התקציב. יצא לנו 4 כרטיסים, משהו כמו 2,600 דולר, משהו כזה. יצא לנו בית מלון, ככה הגענו לאיזה 7-8 אלף דולר. אמרתי לה, כמה יש לך? אמרה לי, רק 1,200. אמרתי, בסדר, תני לי לבדוק, אני אחזור אלייך. השם עדי. ישבתי עם עצמי היום באוטו, נסעתי להרצליה. הייתי עם הילדים שלי בהרצליה, משם באתי לפה. אתה יודע, אמרתי לעצמי, כמה קשה זה להשקיע בדברים טובים, כמה קשה זה לתת למקומות נכונים, אבל כמה קל זה לתת למקומות מקולקלים. ואמרתי לעצמי, תראה כמה אנשים, כנראה אין להם זכות וברכה בחיים, עד כדי כך שאם זה לעשות מסיבה, הוא ישקיע בעשרות אלפי דולרים. אם זה להביא זמר, פייטן, הוא ייתן לו 15,000 דולר, על שעה, שעתיים, שהוא שר וחוזר לבית. אבל אם זה להביא מישהו שיכול להציל יותר מנפש אחת, להשקיע בזה, נטו להוצאות, קשה לאנשים. ופה, אנחנו נקרא בספר נקודה אחת, למה הקדוש ברוך הוא לפעמים, לא לפעמים, מקלל בני אדם. אומר הרב, אומר הוא, פעמים רבות ראינו, שכאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להצדיק את עצם נתינתו לבן אדם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לך, עכשיו אני מחפש להצדיק למה נתתי לך. אני רוצה עכשיו, אחרי 120, הרי מקטרגים על הקדוש ברוך הוא הסתנים, אומרים, תראה למי הוא נותן, לרשעים. אומר, ומחפש הקדוש ברוך הוא להצדיק את נתינתו לבני אדם. איך הקדוש ברוך הוא יכול להצדיק את הנתינה שלו? אומר, הוא באי האדם, באי האדם, באים על בני אדם, ולוקחים את ממונו ששפך עליהם בורא עולם. ועם ממונו שאשר נתן להם אותו, אשר נתן להם אותו, כופרים בו עד כדי כך שאין להם אפילו טיפת רחמים על מי שנתן להם פרנסה. אומר, הוא לא בכדי נתן להם הקדוש ברוך הוא פרנסתם, אלא כדי לקללם. תראו משהו יפה.
יש אנשים עשירים. 20 מיליון דולר כל שנה, כל חודש, עשרות מיליונים, מתקצבים ארגונים של חוזרים בשאלה. לא אגיד לכם את השם של הארגון, אל תגידו את השם של הארגון, לא צריך, יש שם, תכתבו, ארגון לחוזרים בשאלה, יש ארגון, לא משנה מה שמו, עשרות מיליונים יהודים, יהודים, שהשם מביא להם פרנסה, מממנים, מתקצבים ארגונים של חוזרים בשאלה. יהודים בארצות הברית מתקצבים את ארגוני הלהט"בים פה בישראל. יעני, במקום אבא ואמא שווה משפחה, אמא ואמא שווה משפחה. מיליונים על מיליונים. ארגונים שונא ימין, דת ומוסר ומסורת, ולא אגיד את שמם, אלה שמרביצים לחיילים בחברון, אלה שמרביצים לחיילים בירושלים, אלה שמרביצים להם, אלה שמצלמים אותם, מאנישים ערבי, מחבל, אלה שדופקים כדור במחבל, אלה שמצלמים את החיילים הקדושים שלנו, החיילים הקודש קודשים האלה, שמחר כמו אותה חיילת מגבניקית, שהביאו אותה לבית הדין, שארגונים של השמאל, האנרכיסטים, אלשינו עליה שהיא הכתה, אישה מוסלמית, מחבלת. יש לאותם ארגונים שמצלמים תמיכה של מאות מיליונים מיהודים. אומר, ולמה נתן להם השם המונם? אלא לא נתן להם בשביל לקללם. יש אנשים אומרים, תראה איזה עשיר, השם חנן אותו, בירך אותו, איזה מטומטם אתה. איזה, תראה, השם נתן לו, איך השם נותן לו מה? לא נותן לו השם אלא כדי לקלל אותו. כל הבחינה של יהודי בעולם, תזכרו, דימונה, זה לא הבחינה כמה קיבלת, זה הבחינה מה עשית עם מה שקיבלת. כמה קיבלת, השם לא יגיד לך עכשיו כמה קיבלת, מה קיבלת. הוא ישאל אותך שאלה, מה קיבלת, מה עשית עם מה קיבלת? כי זה שאתה קיבלת זה לא אומר שאתה מבורך. יכול להיות שזה שקיבלת זה הכללה שלך. יכול להיות שזה שעכשיו השם ישיר אותך, זה לא היה לטובתך. זה היה לכללה שלך. כי השאלה זה לא כמה קיבלת, זה מה עשית עם מה שקיבלת. אומרים רבותינו במשל, אדם מקבל עכשיו חץ בקשת. הוא בקשת 10 חצים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך והרוג אויבך אשר מתנכלים לך בדרך. קח לך 10 חצים, רוני. כן, קח לך את הקשת. מי שעובר בדרך ורוצה להרוג אותך כי אתה יהודי, כן, תן לו את החץ בקשת במוח. אומר, ולוקח אותו אחד את החץ בקשת, וכל אחד שמניח תפילין ושומר תורה יורה בו. אומר לקדוש ברוך הוא, הבאת לי 10 חצים וקשת, השתמשתי בהם. הקדוש ברוך הוא, הבאת לך להשתמש בהם. אבל למה הרגת משלי? לא, אמרתי לך, תרוג את האויבים בדרך. מה רגת, את האוהבים? אומרת הגמרא, בין אויבים לאוהבים, זה אותם אותיות, אין הרבה הבדל. אויבים ואוהבים זה ממש דומה. אבל אם תיקח את המילה אויבים ואוהבים, אתה תמצא שההבדל הוא י' וה'. שניהם אותיות השם. ה' השם, י' השם, אלה אויבים, אלה אוהבים. אומר הקדוש ברוך הוא, ופעמים נותן הקדוש ברוך הוא דווקא לאנשים רשעים את הממון. למה? להפוך אותם אויבים שלי, אומר השם. הוא כזה רשע, הוא כזה רע, הוא כזה מקולל, הוא כזה מרושע, אני אשפיע עליו שפע. והוא יחשוב שאני אוהב אותו. ואני אהפוך אותו לאויב שלי הכי גדול. בזה שאחרי 120 אני אקרא לו אליי. ואני אשאל אותו שאלה, בני, נתת ונסעת באמונה? מה עשית עם מה שנתתי לך? בוא תראה את מי אני אוהב פה למטה, תסתכל מה אני אוהב. תגיד לי, מה עשית למען אוהביי? הבאתי לך חצים, במי ירית? באוהבים שלי? שמרת על האויבים שלי? אתה אויב שלי. לכן כתוב, צדיק ורע לו, רשע ו...
טוב לו. מתי טוב לו? כאן. אומר השם כאן. הוא מקבל מהשם ממון. מקבל ממנו המון. מה אתה עושה איתו? לאן אתה שופך אותו? יאמר לזכותם פה, ואני רוצה להחמיא פה בקבלם ועדה. שיעור שעבר, אני בסוף השיעור אמרתי, יש חתן וקלה שאין להם להיכנס לחופה. לא חשב פעמיים, רוני, ציון, הצביע לאנשים, אמר להם, הנה, יש לך את זה, את זה, את זה, את זה ואת זה. יום שני הוא כבר שלח לי כמעט הכל, לחתן קלה. אם הייתי יכול להשביע לכם את הכל שלו, איך הוא בוכה ומתרגש, לא הייתם מאמינים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו, נכון? צריך אדם שקיבל לשמח את עצמו, להענק את עצמו, לפנק את עצמו, לקנות לעצמו, לדאוג לקרוביו, אני אהיה ביתך קודמים, אני אהיה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, מה אתה עושה עם השאר? מה אתה עושה עם מה שנתתי לך? מה אתה קונה בזה? איפה אתה משקיע? ממה אתה נהנה? תראה לי. אני רוצה לראות מה שנתתי לך. מה עשית? הבאתי לך חצים. לאן ירית? את מי הרגת? יש אנשים עכשיו, עם אותו זמר, עם הסטפות שהוא קיבל, עם הסכום הזה, אני עכשיו הייתי... כמה אנשים, אני מכיר שמחתנים את הילדים ואין להם אגורה לתת להם. שעושים בת מצווה לילדה עוד מעט. והיא אומרת לי, אולי אני אעשה את זה באיזה מתנס, אולי תעזרו לי. יכולת לקחת את הכסף הזה, במקום להדביק לזמר התמה הזה, היית לוקח ילדה בת 12, והיית עושה לה בת מצווה. היית עושה לה את זה באולם אירועים. היית לוקח את $10,000 האלה, והיית עושה לילדה הזאת שמחה שהיא לא תשכח. אני מכיר ילדה, שמדי. ילדה שבגיל 12 לא היה להורים שלה כסף, לא עשו לה בת מצווה. הבטיחו לה לנסוע לפריז, לדיסנילנד. ובסוף גם זה לא יצא, כי באותה תקופה אבא שלה הסתבך קצת בכסף. אז אמרתי לה, אז עשו לך בת מצווה בסוף? היום, הילדה הזאת בת 22-3. אמרתי לו, הרב, לא עשו לי בת מצווה. אמרתי לה, אז מה כן עשו לך? עשינו בבית, ככה, אבא שלי בקטנה עשה משהו בבית ואמר לי מזל טוב. אמרתי, ואיך את עם זה? אז אמרתי, אני חוזרת בתשובה היום בגלל זה. בגלל מה אמרתי, כי יש לי כאלה מועקות מהילדות, מהחוסרים, מזה שחברות שלי ראו את מה שאני לא ראיתי בחיים. הם חוו את מה שלא חוויתי, ואת יודע מה הרב, זה דברים שאני לא יכולה לחוות. כי גיל 12 לא יחזור, עמדה מולי ובכתה. ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, אתה מדביק עשרות אלפים של דולרים לטמא. אתה קונה סמים, גומר את עצמך. אתה הולך מאמר, גומר את המשפחה שלך. אתה הולך בוגד באשתך, משלם עשרות, מאות, אתה לא מתבייש. בכסף הזה יכולתי לתת ילדה בת 12 לגדול נורמלי. לגדול עם שמחה, עם נפש, בריאה. היא 10 שנים מתהלכת שכולם עושים בת מצווה. חוץ ממני. שלא זכיתי. אתה יודע מה זה? רוצה להגיד לכם משהו בשיעור שתמיד דימונה זה, תמיד אני אומר, דימונה זה קור אטומי. תמיד יוצא פה משהו שהוא מקרין לכל העולם. אני רוצה להגיד לכם משהו, דימונה. אני לא מתבייש. אני ביישן. אני מאוד, אל תראו אותי ככה, אני מאוד ביישן. שי כפר עליך, אתה קצת מכיר אותי יותר, כמה הרבה שנים. אני מאוד אדם ביישן. אבל אני לא מתבייש להגיד את דעתי. לא הביישן למד, בטח לא לומד. בטח לא להתבייש ללמד. ואני רוצה להגיד לכם, לאחרונה, רק בחודש האחרון, 6 ילדים מגילאים 8-14 התאבדו מחרם בבית ספר. היום פורסמה כתבה, שאם קראתם אותה, על הילדה הזאת שהתאבדה האחרונה בגלל חרם. ואני רוצה להגיד לכם משהו, נכון, ילדים מחזריים, אבל יש הורים ששומעים שעושים חרם על הילדים שלהם ולא עושים עם זה שום דבר בחיים. אבא צריך להיות אבא, אבא זה גב, רוני. אבא זה תמיכה, אבא זה ביטחון לילד. אני מכיר ילדים שעשו עליהם חרם והם אמרו לי, אחרי שעברו את זה, אמרו לי, הלוואי שהייתי עובר את החרם והייתי יתום מאבא. אני אומר לו, למה? הוא אומר, כי אבא שלי לא התייחס לשבוע לחרם. אמר לי, אתה תעבור את זה, כולם עוברים את זה, תדע להתמודד עם זה. ועד היום אני סובל מזה ואוכל כדורים מזה. הוא אומר, אם הייתי יתום לפחות, הייתי יודע שאין לי אבא. אם היה לי אבא חי, הוא היה מציל אותי. אבל אבא שלי היה חי ולא הציל אותי.
מישהו מציק לבן שלך בבית ספר, לבת שלך בכיתה, ואתה סותם, אתה סתום. אתה שותק, השם, השם עוד ישתיק אותך בבכי, בשבעה שהיא תתאבד. אל תחששו מהם. שרפו אותם אם צריך. אבא שלא מתנהג ככה ולא חושב ככה, עזוב שהוא לא בן תורה. הוא לא בן אדם. הוא נבלה. הוא לא גבר, הוא סמרטוט. הוא מקולב, הוא כלומניק. אתה יכול להפוך את הילדה הזאת מעצובה וחוששת שיעשו חרם לילדה הכי גיבורה ושמחה בעולם. איך? שאתה אומר לה, אם מישהו יציק לך, הוא לא יציק יותר לאף אחד. אני אדאג לזה. לא רק לו, גם להורים שלו, עד הילדים שלי. למה אנחנו סמרטוטים עם כיפה וזקן? מה, שכחנו מה זה להיות הורים? שכחנו מה זה להיות בני אדם מוסריים? אם לא, הילדים שלי, אני אומר את זה בגאווה, כל הזמן חינכתי אותם. תהיו עם אלה שהם חלשים. תהיו עם אלה שאותם מחרימים. תהיו עם אלה שאין להם חברים. תהיו עם אלה שאין אף אחד רוצה שלהיות לידם. עם אלה שהם מסכנים, איתם תהיו. אל תהיו עם החזקים. להיות עם החזקים זה לא חזק. להיות עם החלשים זה הכי חזק שיש. כי אנחנו לפני הכל ואחרי הכל מרחמים. אנחנו לא עושים רע לאף אדם בחיים. למדנו מהחיים שמלעשות רע לא יוצא טוב. עשו לכם רע? נטפל. אתם אל תעשו רע לאחרים. ככה מגדלים ילדים, רוני. רק ככה מגדלים ילד. שהוא יודע, יש לו גב, יש לו אבא, יש לו תמיכה, יש לו ביטחון, יש לו עוצמה, יש לו קיר בטון מאחוריו. יש לו מלפניו, מצדדיו, מאחוריו, מקדימה ומעליו. לא, אני אשוחח עם המורה. אחת, אחת. לא, יש דרך וגישה, הכל בנעימות. שזה מגיע לילדים, אין נעימות. שזה מגיע לילדים, אין נעימות. הייתי אומר לכם מה יש, זה חרוז, אבל נעימות אין. לא צריך לחיות באמונה, כבוד הרב. תחיה עד באמונה. לא צריך לדעת שזה מת השם. נכון, זה מת השם, צריך לטפל בזה, גם מת השם. אתה יודע מתי הם מבינים? שעושים עליהם כתבה אחרי שהילדים שלהם כבר מתאבדים. שהם עודים ההורים. לא היינו הרים, לא האמנו שאצלנו זה יקרה. על כל יום, אני מבקש לכם, דימונה, כפרה עליכם, אני אוהב אתכם. אני לא מהרבנים האלה שהקודש קודשים האלה שרואים הכל. אני לא רואה כלום, אני רואה קדימה. אני מבקש מכם, דימונה. כל יום תשאלו את הילדים שלכם. איך היה בבית ספר? הציקו לך? מישהו פגע בך? מישהו אמר לך מילה? מישהו קינה אותך באיזה שם גנאי? מישהו העיף אותך, אמר לך שאתה מסריח, משהו, מישהו פגע בך? תגיד לי, עצם זה שאתה רק שואל אותו ואתה מראה לו שוואלה, אבא שלי מת עליי. גם אם מישהו יפגע בו, גם אם מישהו יכעס עליו, הוא יודע, יש לי אבא, שאם אבא שלי יגלה, אבא שלי יגמור אתכם. ככה מגדלים ילדים. קדוש ברוך הוא הביא לך קצת שקלים, בן פורד יוסף, זיקה אותך בממון, זיקה אותך באושר, תעשיר אחרים. הקדוש ברוך הוא זיקה אותך שנתן לך, תן לאחרים. הקדוש ברוך הוא השפיע עליך, תשפיע על אנשים טובים. היינו בהכנסת ספר תורה בבאר יעקב ביום ראשון. נכון, יום ראשון זה היה. היינו ביום ראשון פעמיים בהכנסת ספר תורה, בראשון לציון ובבאר יעקב. אתה רואה אנשים, באמת, לא בן תורה, לא כיפה, לא כלום. איך הוא אומר לך, הערב הזה להשם יתברך. הרבנים שם מעידים על בעל השמחה. אומרים על בעל השמחה, יש לו אהבת הרבנן, אהבת השם. הוא, מה שיש לו, הוא נותן, עוזר לאנשים. איזה כיף לשמוע את זה. לכן שהקדוש ברוך הוא נותן שפע, תבדוק שהשפע הזה זה לא הכללה שלך. יש כאלה שעוד קיבלו מכה בחיים, איבדו את הקלקת השפע שלהם. המכה הזאת זה דווקא מה שתאיר אותם. זה עוד מה שיציל אותם לבוא לקדוש ברוך הוא מתוקנים ולא מקולקלים. כי יש כאלה שעשו טעויות בחיים ולא קיבלו מכה. אבל באו לקדוש ברוך הוא למכה הכי גדולה. כי צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. דימונה, אני באתי לדבר על נושא אחד היום. וזה הנושא הזה שהכותרת שלו. מה אתה עושה עם מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך?
אני מרשה לעצמי לדבר פה בשיעור הזה, כי אני מכיר פה אנשים שאני לא יודע מה הם עשו בעבר. ואני גם לא מוכן לשמוע על העבר הרע שלהם, כי היום אני יודע שיש הווה. וההווה שלהם שהם עושים רק טוב עם מה שהשם נותן להם. לפחות עם מה שאני יודע. בגלל שאני יודע שהם עושים טוב עם מה שהשם נותן להם, הרשיתי לעצמי לדבר בשיעור על זה. בשיעור הזה, על זה. כי בסופו של דבר אנחנו נבחנים לפי מה שהשם נותן לנו בחיים. הקדוש ברוך הוא לא ישאל אותך, רוני, מה עשית עם ככה וככה? אתה תגיד לו, אבא, אני לא עשיתי, מה, לא היה לי ככה וככה. נכון, אני אגיד לך השם, לא ידעתי, אין דבר כזה. השם ישאל אותך על מה שעשית לפי מה שהוא נתן לך. השם יודע מה הוא נתן לך. סכומים, הכל, פרטים, ימים, שעות, בצורות, הוא ישאל אותך, הבאתי לך. מה עשית? הבאתי לך, לאן הלך? אבא, שילמתי קניתי בית, ברוך השם, אדם צריך בית נאה, כלים נאים, אישה נאה. נו, מה עשת עם היתר? בוא תספר לי. אבא, קניתי אוכל לבריאות, ומה עשת עם כל היתר? נו, אתה, על כל שקל אתה תיתן דין וחשבון. הייתי במסעדה, שימחתי את הילדים, מבורך מאוד. קניתי להורים שלי בגדים, אבא, מבורך מאוד. יש לי איזה אברך, בן תורה, אני מחזיק בו, יפה מאוד. מישהו ארגן איזה שיעור עכשיו. בצרפת, לא היה להם איך להביא, אפשר להציל שם יהודים. אמרתי, כך, תציל. מישהו עכשיו צריך פה איזה תרומה לאיזה איבר בחוץ לארץ, 30,000 דולר. אתה ישר הלב שלך נפתח. אתה יודע, ב-30,000 דולר לכמה יעדים בעולם הנושא שיש שם יהודים, שאיבדו את הזהות היהודית שלהם, הולכים עם גויות, מתבוללים, עושים סמים, כמה שיעורים אני יכול לתת להם, שעה, שעה וחצי שיעור לתת להם בראש, אחד משם, הצלתי אותו. זה הצלתי לו לא איבר, הצלתי לו את כל הגוף. רמח איברים, שסה גידים, אני הצלתי. שיעור תורה זה הצלת נפשות הכי גדולה שיש בעולם. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, אני קירבתי אנשים אליכם בכסף שלך, שהבאת לי. מבורך. אבא, עזרתי לחתן קלה, שימחתי אנשים עצובים, גרמתי להם לחייך. הפכתי להם את הסמיילים, מעצוב לשמח. יפה. ראיתי חייל בתחנת דלק, חיילת בתחנת דלק שרוצה לקנות משהו, אבל אין לה. אמרתי לה, כל מה שאת רוצה תקני, הבאתי לה מתדלק, הבאתי לה בקופה 100 שקל, אמרתי לו, זה לחיילת. מה שהיא רוצה תקחי. אתה מבורך, עשתה חסד. שאלת לך, הקדוש ברוך הוא הבאתי לך, מה עשתה עם מה שהבאתי לך? וגם אם אתה היום הגעת לאיזה גיל שאתה אומר לעצמך, וואלה, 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 זה נכון, מה איך אני אבוא להשם? עצם זה שאחרי השיעור הזה תעשה תשובה, תגיד, אבא. עברו 10, 20, 30, 40, 50, 60 שנה. 60 שנה חטאתי לך, אבא. טעיתי עם מה שנתת לי. מהיום הבא אני מבטיח. כל מה שתיתן לי, אני אעשה איתך, משלך, לטובתך, לך ולילדיך. גם לעצמי, אבל גם לילדיך. משהו נגדך, אבא, אני לא תומך בו. כאן פתוח כל השבוע. אתה בשמחה נכנס לקנות אצלו. אתה מפרנס מי שמחלל שבת. מי ששם על הקדוש ברוך הוא פס, אומר, אבא, אני אין אצלי 6 ימים עשה הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי והיא נפש. לא, אצלי? אצלי אין דבר כזה והיא נפש. אצלי אני אקבע מתי והיא נפש, אני כל השבוע עובד, ואני לא אכפת, אני גם עובד עליך. ואתה מפרנס אותו? אתה לא מתבייש? יש איזה אחד שונא יהודים, שונא, אתה יודע, אנטישמי. גרמניה של פעם, היום פה זה ישראל. ואתה תומך בו, קונץ לו, מפרסם אותו. אתה לא מתבייש? אתה מפרסם את אויב ישראל? זה מה שעשית עם הכסף שנתתי לך, אומר השם? אתה לא מתבייש? הבאתי לך בית עם בריכה, מה עשת בבריכה? עשת מסיבת בריכות לערומות, אתה לא מתבייש? לקחת את הבריכה שהבאתי לך, את הכסף שנתתי לך לבריכה, ועשית מסיבת בריכות לערומות? אתה לא מתבייש? שזה הבאתי לך בריכה, אומר השם? לקחת מות ישראל ולגעת בהם ולעשות אליהם מיקסים? לגעת בגופם, לזלזל בהם? לזרוק אותם? ככה, כאילו הם כלום, פחי השפעה? אתה לא מתבייש? בשביל זה הבאתי לך בריכה? אנשים חושבים שהשם הביא לי מלא, זה ברכה. מי אמר? אתה תבדוק עם מה עשית עם מה שהשם מביא לך. המעשים שלך זה הברכה, לא מה שקיבלת. כי יכול להיות שמה שקיבלת זה הכללה שלך. השם מביא לך הכל יפה, ואין פה רת יוסף. מה אתה שר איתו? שירים צנועים או שאתה
שר שירים של ארגבים, אתה חושב שהשם בירך אותך? המתנה שהשם נתן לך, לא בטוח שזה המתנה שלך. נכון, הוא נתן לך. אבל בנתינה שלו הוא בוחן אותך. אתה בבחינה. מה אני אעשה עם מה שנתת לי, אבא? דימונה, מה אנחנו עושים עם מה שאבא נתן לנו? הרי באבא יכול לקחת לנו, כי מה שבטוח הוא ייקח אותנו. השאלה מתי ואיך. ומה עשינו מה שנתן לנו פה? והשאלה היא מכאן לאן נלך. כי מה שבטוח שבאנו ללכת. ואנחנו הולכים ללא נודע. ואיך נדע לאן הולכים? לפי מה שעשינו. בימי חיותנו כאן בעולם הזה. עם מה שקיבלנו, לאן שילמנו. עם מה שהשם נתן לנו, למי נתנו. עם מה שהשם פרנס אותנו, את מי פרנסנו. ועם מה שהשם השפיע עלינו, במי אנחנו תמכנו. זו שאלה שכל אחד אחרי השיעור הזה ישאל את עצמו. כי עד היום לא משנה כמה קיבלתם, לא בטוח שזה היה הברכה הכי גדולה. כי יש כאלה שמרוויחים בדיוק מה שהם צריכים לאותו חודש. כי השם יודע שאם הוא ירוויח יותר, הוא ישתגע יותר. הוא יעשה דברים אסורים יותר. אז אני אתן לו בדיוק שאני לא יערוס אותו. ילד מקבל פרארי בגיל 18, במקרה הכי טוב הלכה הפרארי. במקרה הגרוע הלך גם הילד. אבל אם הילד הזה יקבל איזה אוטו, יעבוד עליו, או שיקבל אוטו קטן, ב-10, 20 אלף, 30 אלף, הוא יעריך אותו. הקדוש ברוך הוא יודע למי לתת כמה. שפע, זה אותיות פשע. מרוב שהשם נתן לך שפע, אתה יכול להיות פושע גדול. לכן הקדוש ברוך הוא בוחן. בוחן אותנו עם מה שהוא נותן לנו. לאן אתה נותן את מה שנתתי לך? ואין נתינה, אומר הרב, אין נתינה. כי הנתינה שנותן לקדוש ברוך הוא מחזירו את מה שנתן לו. בורא עולם מביא לך עכשיו 100,000. אבא, קח 100,000 חזרה, הוא לא לוקח. אבא, קח את 100,000, לא רוצה, רוצה להחזיר לך, אבא, אני אוהב אותך. אבא, אני מבין, קח את 100,000, אבא, לא רוצה. רוצה להתחת לך את כל 100,000, אבא, אני צדיק, אני חסיד, אומר השם, לא. אל תיתן לי את 100,000. אתה רוצה לתת לי? לך תן, תעשה שיעור תורה. לך, צמח חתן וכלה. לך תראה חייל וחיילת. לך, קנה להם ארוחה. אתה רואה שהם אוכלים? תזמין אותם לכל הסעודה. זה מה אני רוצה. אני רוצה שעם הכסף שלי תעשה חסדים. שיגידו, איזה כיף שזה יש לו כסף. שאנשים יגידו, איזה כיף שהשם נתן לו. איזה כיף שהקדוש ברוך הוא נתן לו. למה זה נותן גם לאחרים. ולא נותן להם למות, כי יש לו הרבה שקלים. למה יש כאלה שהשם נתן להם, ואנשים מקללים אותם, ואפילו כופרים. אומרים, איפה השם? למה השם נתן לו? ומי שיצא תקלה כזאת תחת ידו, ששאל את הקודשה בריחו, ועמד לפני השם בטרוניה, למה נתת לאיש הזה אשר ידו כמוצה לבני אדם? אתה יכול לעזור לי? יש לו בחוץ אוטו של 2 מיליון. לא, אני לא יכול לעזור לך. סליחה, אל תפנה אליי יותר. מה אומר אותו בן אדם? אבא, למה נתת לו? הוא לא רוצה לעזור לאחרים. אומר, איזה חילול השם זה. השם כאילו מתבייש בשמיים, אומר, תראה מה הוא חושב עליי, שאני נותן למי שלא צריך. אני נותן לרשעים אני. רק אתה לא יודע שנותן לרשעים כדי להעמיד אותם במקום אחרי 120. אני אגמור אותם. הם לא יודעים שמה שנתתי להם זה הכללה שלהם. לכן, דימון האהובים שלי. אני דבר אחד רוצה, שהשם ייתן לכולכם שפע, אבל שלא תהיו פושעים. שהשם ייתן לכולכם הצלחה, אבל שבהצלחה שלכם תהיה ברכה. כי יש אדם מצליח, שההצלחה שלו זה כללה. לכן שמברכים אדם שיהיה לך ברכה והצלחה. לא הצלחה וברכה. שיהיה לך ברכה והצלחה. כי אם יש ברכה, יש הצלחה. אבל לא תמיד שיש הצלחה, יש ברכה. כי יש הרבה אנשים שמצליחים לעשות קומבינות, עסקאות, כל מיני תרגילים. הצליח לקנות, למחור, לעבוד, הוא הצליח! הוא לא יודע שהוא לחשב לזה ביוקר, כי זה אין שם ברכה. יש שם מלא כללה.
לכן אחד הדברים מתוך הארבעה שאדם חייב לבדוק על עצמו, מה הוא עושה עם מה שהשם נתן לו. ואחד עם מה שהדברים שלמדנו היום, שחלילה חלילה חלילה לא יאמר, שנית, לא יפרנס את הכופרים, ולא ייתן למי שכופר בתורת השם, או מי שאינו נאמן למי שאמר והיה עולם. אתה עוזר זה טוב. אתה עוזר זה טוב, אבל מי אתה עוזר? למי שנותן לי לבכות? למי אתה עוזר? למי שהולך לעשות לי, להרוס לי את הבנות? למי אתה עוזר? לכן אדם יש לו ממון, לא יאמר. לא ילך לאנשים, כופרים בהשם, בוגדים בהשם, יפרנס אותם, חס ושלום, אתם מגדילים את הכוח שלהם. תראו הם, תראו הם. יש חנות בתל אביב של בחור דתי, פתח חנות בתל אביב. אחד החנויות הכי מצליחות. לא רוצה להגיד את השם, המבין יבין. נכנסה איזה מישהי לשם, עם מח שימה מהנאציות של היום, המשך של היטלר וסטלין, נכנסה לשם ואמרה לו, למה יש לך זקן? והוא היה עם כובע, וזקן. אז אמר לה, ספירת העומר. גם אתה שומר את השטות הזו? אז אמר לה, למה שטות גברת? אתה שומר יותר מזה? אתה רוצה להגיד שאתה גם שומר שבת? ארבעה חודשים הוא פתוח, מינואר. אחרי חנוכה פתח את המקום. השקיע במקום 1,300,000. עם חוזה לשלוש שנים. עשו עליו חרם. כי הוא דתי. אף אחד לא קונה אצלו. הבן אדם מפסיד 2,000,000 שקל עכשיו ככה, כי יש לו זקן. היום שאתה פותח עסק, רוני, אתה צריך לחשוב, אם אני דתי, לא לפתוח במקומות של כופרים. כי אם יעשו עליי חרם אחד קטן, יגידו, זה דתי, זה יש לו אלוהים. אנחנו לא. זה מהיהודים, אנחנו מהנאצים. אנחנו רוצים לראות אותם נשרפים בגטאות. אז מה הם עושים? הם לא עושים הרבה. הם לא עושים לשון הרע, הם לא עושים כלום. מה הם עושים? אל תקנו שם. ואז מה הם גורם לך להפסיד 2,000,000 שקל? כי אתה מגדל זקן בעומר. כי אתה שומר שבת. אוי ואבוי. ערבים מתפלל 5 תפילות ביום באמצע הכביש אצלנו ברחוב. והם מחבקים אותו. אבל אדם שבת שומר. והם שורפים אותו. זה הנאצים של ישראל 23. הם מקיימים את ההפר. הם לא מפרנסים את היהודים. ואנחנו היהודים המאמינים מפרנסים את אותם נאצים ששורפים אותנו במה שפרנסנו אותם. איזה משוגעים. זה השיעור היום. זה כללה גדולה. נתתי לך בריכה בבית, תשתבח שם מולד. תהנה? שלכל יהודי יהיה בריכה בבית, מגיע לו. ליהודי מגיע הנאה. שיתבול במקווה הזה, שיתבול בו. שהילדים שלו ייהנו בקיץ. הבאת לשם בנות, ערומות, שמת להם בקבוקים, סמים. הכנסת אותם לחדרים, עשת בהם זנות, אתה לא מתבייש, וזה בתך בריכה? הבריכה הזאת אתה עוד תטבע בה, היא עוד תטביע אותך. כי מה שהבאתי לך עשת לרעתי, אומר השם. הבאתי לך כסף. אתה יכול לעזור לחבר שלך ב-20,000, אתה נותן לו 20,000 עם רנטה של 2,500, אתה לא מתבייש. אתה שודד. זה שיעור ארוך. אבל את הכלליות הבנו היום. ארבעה דברים יש על האדם הזה כללה גדולה. אבל זה ארוך, זה מלא. אבל בכלליות להבין. אל תעשה נגדי, אומר השם, במה שהבאתי לך. אל תאמר, אל תפרנס את הרשעים, ואל תעשה עם ההנאה והטובה שהבאתי לך דברים של פושעים. הבאתי לך רכב, שתף אותו אחרים. צריך לחתונה כך. רכב יפה, כך לחתונה. כך שתבח שמו לעד. מה אתה עם הרכב הזה מאמיס בחורות? אתה עושה עליהם פוזות, הוונטות, דאוויני? אתה לא מתבייש. שתדעו לכם, מי שחס ושלום מדבר נגד התורה, מי שחס שלום מדבר נגד התורה ואתה שותק לו, הקדוש ברוך הוא יקלל אותך. אסור לשתוק למי שמדבר נגד התורה. אסור לשתוק. ביזו תורה ואתה שותק?
אסור לשתוק. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מקלל אותך. ראית, ראית בחרפתי, זה בהמשך, ראית בחרפתי ודום עמדת, אתה עומד בדום, שותק, אתה מפחד על כבודך, על כבודי, אני אקלל אותך, אומר השם. אתה רואה מבזים חרדים? תן בראש. אתה רואה שמישהו מדבר? אל תתן! מה, מה כפרה לך, מה? תגיד לי, אני רוצה לדעת, מה אתה עושה? אתה מבין לי בזה. אה? אהבת את השיעור? יותר מדי. כפרה עליך, שזה באתי. רוני, זה רק אתה מארגן שיעורים כאלה, השם אני, מה אני אגיד לך? חבר'ה, העורך שלי יש לו פה הרבה עבודה. קהל קדוש, דימונה. אני מקווה שהבנו את השיעור. אולי לא פירטתי יותר מדי ולא הרחבתי יותר מדי בכל דבר, אבל במה שיכולתי ודיברתי, נוציא ונלקט מכאן ונאסוף מכאן את מה שלפחות הספקנו לדבר כאן ואספנו כאן. רוני אהוב שלי, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך כמו הלב הטוב שלך. אמן. כל עצתך ימלא. השם יברך אותך, שזכית לחבר כמו רוני. תאמין לי שאתה מבורך. שי אהוב שלי, אני אוהב אותך אהבה גדולה. שי שיטרית, תודה שאתה קיים כפרה עליך. בעל הבית, השם יברך אותך. אמן. ויהיה מבורך הבית הזה. אמן. כל מי שבבית הזה, כולל החייל המתוק הזה, שאני אוהב אותו אהבת נפש, והחיילות הצדיקות האלה, שהקדוש ברוך הוא יחזיר אתכם הביתה לשלום. אמן. ויזווג לכם זיווגים הגונים. אמן. בעל עם מידות טובות. אמן. שבעזרת השם יעשה לך שמחה בחיים. אמן. ובעזרת השם יהיה חייל בצבא השם, לעשות לך טוב ובאמת. בכל ימי חייכם אמן ואמן. קהל קדוש דימונה, מה צדיק שלי? יוסף ג'וג'ו בקודה ורפואה שלמה. קודם כל, השיעור הזה הוא לרפואת, רפואה שלמה של יוסף בן אסתר. שהקדוש ברוך הוא בזכות השיעור הזה ירפא אותו רפואה שלמה, רפואה וחיים. ותהיה הצלחה לכל מי שיושב כאן ולמי שדואג להזמין את השיעורים שלנו בכל מקום ושעה, בכל מקום בארץ ובעולם, לכל מי ששותף לארגון הקדוש הזה, שלא בא סתם להעביר שיעור ולהתייפייף, אלא בא להעביר שיעור כדי שהוא יהיה שיעור לחיים, שניצא מפה לחיים טובים ולשלום, שונים ותאורים, קדושים וצדיקים, ישרים וחסידים אחרי השיעור. שהשם יברך אתכם בכל הברכות. מי שרוצה להזמין שיעור תורה וצופה בנו בשיעור הזה בבית, המספר להזמנת שיעורים בכל מקום בארץ ובעולם, 052-977-1033. מי שרוצה להיות שותף לשיעורים בחוץ לארץ, כמו בפריז שדיברנו על זה, ורוצה להיות שותף להזמנה של השיעור, להיות חלק מהשיעור, באותו מספר 052-977-1033. דימונה, אני פה בעזרת השם, בעיר המתוקה והיקרה הזו, ב-20 לשישי, אצל האבא שקבר את הבן, צחי. אז אני ב-20 לשישי פה, ועם רוני כבר נקבע שיעור כבר חודש אחרי, ליולי, כנראה אצל הבחור המתוק הזה, בעזרת השם. אלוף העולם אתה. לא, רק התחלנו לסגור את זה היום. אנחנו מחפשים מי שיעזור לנו להגיע לשם. תודה, מותק. באהבה. מי זאת האמא שלו? רוני. חיים שלי, ניפגש חודש הבא, אל תבריז לי. אני לא מבריז לך. ואחר כך אני אצלך. אם לא תבוא... אני את השיעור הזה לקחתי יותר מדי לעלי. אז חודש הבא אני פה נראה אותך, וחודש אחרי זה סוף הבית. יאללה, סגרנו. תודה רבה לך. אז רגע, מי זאת האמא שלו? פרלה בת? רחל. השם יברך אותך. שבעזרת השם יהיו לך חיים של אושר ושלווה. שהשמש תאיר עלייך כל ימי חייך, אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו, היה לי קור אטומי בן פרד יוסף. חבר'ה, אם מישהו נפגע מה שאמרתי, שיפגע בול. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זקוצרל.
ולפיכך בהם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.